הלחץ הגדול המופעל על ישראל בנושא ההתנחלויות, המאבק בשטח רק מחריף. ציון ננוס, כאן לצידי, היית בכמה התנחלויות עם אנשי שמאל שמתעדים אותן, ואתה והצוות ראיתם, ולצערכם גם הרגשתם את המאבק הזה. הנה הכתבה. אל תיגע במצלמה, מותר פה לצלם. אל תיגע במצלמה. אל תיגע במצלמה. שובר לך עוד, המניאק. מה מצלם? כך יעשה לאנשי שלום עכשיו ולצוות טלוויזיה שבאו לתעד את המשך הבנייה בשטחים. למרות שמדובר במקום ציבורי שמותר לצלם בו, המתנחל הזה מחליט לסלק אותנו במכות, בעיתות, ניפוץ הציוד. ואחר כך, שאנחנו כבר ברכב, באבנים. עם אחת הוא דפק על החלון, והנה כאן הוא מרים עוד אחת לזרוק על הרכב. אתם רואים את התוצאה. לראות עוד אחת מגיעה? את המשך ההתפרות לא צילמנו, כי היינו עסוקים בלחלץ את עצמנו מהמקום. סך הכל יצאנו בזול יחסית, אבל החוויות האלה הם לחם חוקם של אנשי שלום עכשיו, כשהם מגיעים להתנחלויות. תכלס, מה שאנחנו רוצים היום זה לקבל איזושהי תמונת מצב לגבי מה נבנה עכשיו בשטח ובאיזה שלב של הבנייה ההתנחלות נמצאת. סיירת מעקב, קוראים לזה אנשי שלום עכשיו, סיירת מלשינים יחנו את זה המתנחלים. אנשי התנועה יוצאים להתנחלויות לראות בעיניים, לספור את התחלות הבנייה, לדווח האם יש ממש מאחורי הביטוי הקפאת הבנייה בהתנחלויות. 2, 3, 4, 5, 6, 7. אני ספרתי 7. אנחנו נכתוב פה 7 קרוונים. הייתי פה לפני איזה חודש, זה עוד לא היה ככה. הם סופרים כל פרויקט בנייה, מהכשרת קרקע עד בתים שעוד מעט קט יושלמו. נסה לי לספור את המגרשים. 1, 2, 3, 4, 10. 10, בטוח? כן. 10 מבנים? על זה יקום ויפור לשלום הישראלי-פלסטיני? כאן בונים 10 בתים, כאן בונים עוד 10 בתים ועוד 10 בתים. ככה, תוך 10 שנים אנחנו מכפילים את מספר המתנחלים. זה מה שקרה ב-10 שנים האחרונות. זה לא ריבוי טבעי. מי כבודם? מי קוראים חגית? נימון. אני דן. ומה, אתה מטייל פה? כן, אנחנו מטייל בארץ ישראל. מצוין. מה יש פה? יש פה ניירות שלנו. כן. קיצור. אתם סופרים 100%. סוג של משינות, לבוא להגיד לאומות העולם, זה כמו, לא נעים להגיד, הסיפורים של הלשנות הפריץ בתקופות יותר נושרות. זה סוג של חציבה מתחת ליסודות של מדינת ישראל. איפה? איך? מה, אתה עושה משהו לא טוב? אתה עושה משהו רע? אני עושה משהו חיובי. אז למה אתה מתבייש? מה רע שאני מספרת לעולם מה אתה עושה? מה רע שישראל ידע מה אתה עושה? אני מבין, זה לא לאזרחי מדינת ישראל. הדבר העיקרי זה להוציא את זה החוצה לאומות העולם, תראו מה ישראל עושה. אל תגיד שאני מלשינה, אם אתה עושה משהו בסדר, זה לא הלשנה. אבל את לא עושה את זה בשביל הוויכוח. את עושה את זה בשביל עכשיו להעביר ולבוא נגד המדינה שלה. זה בעד המדינה. כל צד כאן בטוח שהוא בשליחות שמעשיו מצילים את עם ישראל. הוויכוח עם גדי מרבבה היה מנומס ותרבותי יחסית למה שאנשי שלום עכשיו רגילים. אנחנו הקריאות זה בוגדים, גייס חמישי, דברים יותר מלוכחים מזה. חייל צהל שנפצע אמש קשה בראשו מידי פלסטינים בשכם. האיש שקוראים לו כאן בוגד הוא נכה צהל עם 53% נכות. צלף פלסטיני ריסק את הלסת שלו, הוא איבד חלק מהלשון והשיניים. במשך 2.5 של שיקום הוא למד לדבר מחדש, עד היום הוא חי על משככי כאבים. הוא היה בשלום עכשיו עוד לפני הפציעה, וביתר סט אחריה. מה יש לי לכעוס עליו? על הצלף הפלסטיני שירה בכלל. מה יש לי לכעוס על הצלף הזה? הרי אם אני הייתי במקומו, לא הייתי עושה משהו דומה. אני לא רוצה לשים את עצמי במקומו. ועל המתנחלים אתה כועס? כן. למה? כן. כי בתחושתי שהייתי פה בשליחות כוזבת. ומי שמכר את הכזב הזה, למי ששלח אותי, המדינה, מי שמכר את הכזב הזה, זה המתנחלים ומנהיגיהם. אתה יודע שגם אם יפסיקו את הבנייה בהתנחלויות, זה לא יחזיר לך את אחוזי הנכות שיש לך פה. אני לא רוצה שמשהו יחזיר לי, אני אשאר כמו שאני, זה בסדר לי. אני אחיה עם עצמי. מה עם המדינה שלי בשיקום, כי צריך שיקום הרבה יותר ארוך ממה שאני עבר. וזה מה שקורה לי, כי שיקום זה דבר נורא קשה. ואם אני כבר עברתי אותו, המדינה עוד לא, ואני יודע מה מצפה לה. 2, 4, ונראה מה יש שם. ישוב אחרי ישוב, עידן וחגית ממשיכים לרשום, אבל בינתיים הבנייה נמשכת כרגיל. עם פועלים פלסטינים כמובן. ברוב ההתנחלויות אגב, אף אחד לא מפריע להם. היום, על אף שירו בי ושיקום של שנים והכל, היום אני מפחד פי
הרבה מאוד מהמתנחלים מאשר מהפלסטינים. חשבנו שעידן מגזים עד שהגענו לדולב. כאן מכריזים בגאווה על עוד ועוד יחידות דיור. השלט סכנה כאן בונים התברר מהר מאוד כנכון. מי אתם בבקשה? מי אתה? אני, מי אתם? אני שואל אותך, מי אתם? מי אתם? מותר לנו לצלם כאן. יש לכם אישור לצלם? כן, אבל למה אתה נוגע במצלמה? אל תיגע במצלמה, מותר פה לצלם. אל תיגע במצלמה. אל תיגע במצלמה. שובר לך עוד המניאק. אל תצלם, אל תצלם. נזכיר שוב, מדובר בשטח ציבורי שמותר לבקר ולצלם בו. אנשי שלום עכשיו רק הסתכלו מבחוץ על אתרי הבנייה. לא ניסו להיכנס או לצלם אפילו. בקטעים שכבר לא יכולנו לצלם, ספג עידן גולדברגר, נכה צהל, מכה חזקה בלסת. אותה לסת שריסק לו צלף פלסטיני לפני 7 שנים. עידן נזקק לטיפול. כאילו, להגיד לך שאני לא מפחד? מפחד, באמת מפחד. אבל אתה אומר, זה כל כך חשוב לי שהדבר הזה יהיה, איך אומרים בשבועה בטירונות, ואפילו להקריב את חיי למען מדינת ישראל, אני מרגיש שזה להקריב למען מדינת ישראל. כן, ציון, רק נאמר שהוגשה תלונה נגד האיש האלים הזה, נקווה שהוא יטופל כמו שצריך. תגובות. כן, היישוב היהודי בדולב אומר כך, היישוב מגנה אלימות מכל סוג שהוא, למרות שמטרת ביקור אנשי שלום עכשיו היא למעשה חלק ממסע תוקפני של הארגון לפגוע בהתיישבות היהודית. יחד עם זאת, היישוב לא רואה את עצמו אחראי להתנהגות של כל אדם פרטי שמועסק ביישוב, ורק דני מהתגובה הזאת הבנו שהאיש הזה הוא בעצם מאבטח של מוסדות חינוך בדולב עם בעל רישיון לנשק. אבל הסיפור לא האירוע הזה. יש רבים כמוהו בשטחים, במקרה היה כאן צוות טלוויזיה, אחרת לא היינו שומעים עליו. הסיפור הוא שנושא הבנייה בשטחים מעסיק את שלום עכשיו משמאל, את המתנחלים מימין, רובנו נשב בבית, נמשיך לראות תוכניות ריאליטי, בזמן שהמציאות, שהעובדות נקבעות בשטח וקובעות את העתיד שלנו כאן. ציון אנוס, תודה רבה לך.